שלום, כאן עורך הדין מיכאל דקר ממשרד עורכי הדין כהן דקר פקס וברוש. היום רציתי לשוחח על כל נושא מעברי הגבול בישראל והסוגיה של האזרחים הישראלים לעומת האזרחים של הרשות הפלסטינית, שכן כאמור הרשות הפלסטינית היא טרם רשות אוטונומית לחלוטין, יש לה רמה מסוימת של אוטונומיה, אבל אין לה אוטונומיה לגבי הכניסה והיציאה לתחום שלה, והכניסה והיציאה לתחומי הרשות הפלסטינית מוסדרת על ידי מדינת ישראל. ובעצם, לפי הנהלים של מדינת ישראל, כל תייר שנכנס לארץ ישראל, לשטח תחומה של מדינת ישראל, יכול להיכנס דרך בן גוריון, אלא שפלסטינים יכולים אך ורק להיכנס לרשות הפלסטינית דרך גשר אלנבי שבירדן. ובנוסף לכך, כל תייר שרוצה לבקר ברשות הפלסטינית בלבד אמור לעבור דרך גשר אלנבי כדי להיכנס לרשות הפלסטינית. וכך גם לגבי פלסטינים באופן כללי, ואנשים שהם מרקע פלסטיני אינם יכולים להיכנס לישראל דרך בן גוריון או דרך כל מעבר גבול אחר חוץ מבן גוריון, בין אם זה דרך הנמלים, דרך מעבר רבין, מעבר גשר חוסיין, או הגבול עם מצרים. אם הם פלסטינים, הם יכולים אך ורק להיכנס לשטח הרשות הפלסטינית באמצעות מעבר אלנבי. רציתי ספציפית אבל להתמקד במסורבי כניסה לרשות הפלסטינית, ופעמים רבות תושבים פלסטינים שירדו מהארץ מכל מיני סיבות והיגרו למדינות אחרות, ויש הרבה כאלה שהיגרו לארצות הברית, לאוסטרליה, לניו זילנד, שתקעו יתד במדינות האלה, הקימו עסקים במדינות האלה, וכעת אך ורק רוצים לחזור לבקר את המשפחות שלהם, אם זה לצורך חתונה, אם זה לצורך ביקור משפחתי כזה או אחר. פעמים רבות בביקורת הגבולות קיים חשד, ולפיו אותו בן אדם לא רוצה לבקר, אלא הוא רוצה לחזור ולהשתקע, למרות שאין לו אשרה או היתר חוקי לעשות זאת, ואנשים כאלה פעמים רבות הם מסורבי כניסה. והדרך לתקוף סירוב כניסה כזה הוא לפנות למנהל תיאום קישור במדינת ישראל ולבקש אישור כניסה ולהוכיח שאותו מבקר כבר היגר למדינה אחרת, חי במדינה אחרת, יש לו עבודה במדינה אחרת, משפחה במדינה אחרת, בית במדינה אחרת, חשבון בנק ורכוש, ושאין שום ושאין לו עולה שום אינטרס להעתיק את חייהם מאותה מדינה לרשות הפלסטינית, ובנסיבות שבהן אפשר להוכיח לרשויות שאין שום חשש להשתקעות ברשות הפלסטינית, אין סיבה שלא תותר הכניסה של אותו תייר, אם זה בכפוף לערבות או בלי ערבות בכלל. המשרד שלנו מטפל בהרבה תיקים כאלו ונשמח לעזור למקרה דומה אם וככל והוא קיים. תודה רבה על הזמן שלכם.